לכן הוא עושה לו תיקון. אוקיי. הבנת? ככה, ככה. אוקיי, נעשה סיכום. סיכום? לשיעור מספר 27 בחלק י' ג' בעמודים א', אלף שין ממתת, אלף שין נון. מה למדנו היום? הוא בא להסביר לנו עניין מאוד מיוחד, שלכאורה משהו פה לא היה ברור שאותו הוא בא להסביר. הוא בא להסביר לנו מדוע היה התיקון הזה בראש דרך חנפי. ולתיקון הזה אתה קורא לי, קורא לו הגבהת ראשי ירחין, שירחין נקראים נהי. אז אם אתה מדבר איתי על נהי שהם שייכים לעתיק, אז תדבר איתי על התיקון בעתיק. למה אתה מדבר איתי על התיקון בראש דרך חנפי? אז הוא אומר, בוא אני אסביר לך מה זה נהי, ואחרי שאני אסביר לך מה זה נהי, אני אוכל להסביר לך מדוע אני קורא לתיקון הזה הגבהת ראשי ירחין, הגבהת ראשי נהי, אני קורא לזה תיקון שבערך אנפין. אז קודם כל מה זה נהי? אז הוא הסביר לנו מה זה נהי ואמר נהי זה אור חוזר. לאור חוזר אני קורא נהי. כשהמלכות עושה זיווג, כשאור בא למדרגה, אז המדרגה דוחה את האור, ומהדחייה הזאת של האור, היא לא דוחה את האור. מה היא דוחה? את הרצון. אז הרגשה, אני דוחה את הרצון העצמי שלי, דוחה את הרצון של העיגול, אז אני מקבל מזה כוח לעשות כלי חדש. כמו שאמר לנו בעוד ט"ו בפתיחה, שהסירוב לקבל, הוא מייצר לי כלי לאור חוזר. זה שאני מסרב למערך, אני לא רוצה לאכול בגלל הרעב שלי, אז דחיית הרצון שלי לסיפוק האישי מאפשר לי לבנות כלי ליחד. אז עד לפה הבנו שאור חוזר הוא הכלי. הוא אומר, בשפה של ג' טובים, נתן פה שתי טעמים, בטעמים, למה אני קורא לאור חוזר הזה נהי? טעם ראשון שלמדנו אותו תמיד, שאור חוזר נקרא על שם המלכות, ומלכות נקראת נהי. בסוד ג' לדרי צום רובצים עליה, נתן לזה הסבר ארוך, מי שרוצה להסתכל עוד פעם בחלק ו', בהסתכלות פנימית באות ה'. אבל המלכות נקראת נהי. עוד נתן לנו הסבר, שיש לנו אורות בינה, זעירן פין ומלכות. בשפה של ג' קווים הם נקראים חב"ד, חגת, נהי. אז אנחנו מבינים למה מלכות נקראת נהי. ועוד הסבר, כל הזיווגים שעושים בצמצום ב', זה על בחינת היסוד, כי מלכות נגנזה ברדלה. אבל תמיד מלכות זה הכלי. וכן, אבל מלכות נמצאת בשליש תחתון די יסוד. לכן אנחנו אומרים שהזיווג נעשה ביסוד. ויסוד הרי הוא קו אמצעי. של מי? נצחות, יסוד. אז קו אמצעי כולל גם את הנצחות. אז אם אני אומר שהמלכות, שעליה אני עושה זיווג, והיא נמצאת ביסוד, אז ביסוד הזה יש נצחות, אז אני קורא לה נהי. אז אלה שתי טעמים למה האור חוזר, שהוא על שם המלכות, נקרא נהי. א', בגלל שמלכות נקראת נהי, וב', בגלל שזה יסוד, שיסוד כולל גם נצחות. אז עד פה הבנו דבר ראשון כדי להסביר את השאלה. עוד פעם אני חוזר, מה הייתה השאלה? מדוע אני מייחס את התיקון של הגבהת ראשי ירחין, שהוא גם נקרא הגבהת ראשי נהי, למה אני מייחס אותו למה שקרה בראש דרך רנפין, אם זה קרה בעתיק? אז הוא מתחיל להסביר. מה זה נהי? נהי זה אור חוזר. אור חוזר שהעליון עושה לתחתון. אז זה עדיין לא פתר לנו את השאלה, כי האור חוזר הזה עושה העליון בשביל התחתון. אז הוא שייך לעתיק, זה נכון. עכשיו הוא פה נותן לנו כלל. כשהעליון עושה זיווג בשביל התחתון, זאת אומרת שהעליון רוצה לתת תשובה לתחתון, אבא רוצה תשובה לתת לבן, אז התשובה שהוא נותן לבן יש לה שלושה שלבים. התשובה שהוא מתכנן בראש שלו, התשובה שהוא אומר, והתשובה שמתקבלת בראש של הילד. אז זאת אותה תשובה, אבל נמצאת בגימל מקומות. אז אותו דבר פה, נמצאת בראש דעתיק, נמצאת בדרך
שהוא אומר את הדבר לאריך האנפין, נמצאת בראש דרך האנפין. זאת אומרת, אתה צודק בשאלה שלך. אני מדבר על התיקון שנעשה בראש דעתיק, אבל הוא גם הגיע לראש דעריך, כי הוא נמצא בג' מקומות, ואני מדבר איתך על הנהי האלה שנמצאים כבר בחלוקה הג' שלהם. מהי חלוקה הג'? מהי חלוקה הג'? מקום הג'? מי שנמצאים אצל התחתון. נכון. ומי זה התחתון פה? אריך אנפין. אז אריך אנפין זה הראש של התחתון, אז אני מדבר על אני שנמצאים בתחתון. עכשיו קל לי להבין מדוע אני מדבר על התיקון הזה של הגבת ראשי יחין, שבכלל שייכים לנהי דעתיק, מדבר אותם אצל אריך אנפין. אז בזה ענינו על השאלה. אגב כך, הוא מזכיר לנו מה שלמדנו. מה זה הגבת ראשי יחין? הגבת ראשי יחין אומר שעשיתי חלוקה באור חוכמה שאני נותן לתחתון בזה שלא מקבלים גרד החוכמה. ולכן התיקון הזה מחלק את הראש דאריך לגלגלתה, שהוא כנגד גרד בינה שלא יקבל חוכמה, וכנגד זת דבינה שמקבלים חוכמה שנקראת למדמת נתיבות החוכמה. ולכן התחלק לנו הראש דאריך, שהוא הזכר דאריך, לבית מקומות, לגלגלתה ומוחד האווירה. זה מה שהוא לימד היום. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה. נשאלת שאלה. מדוע כאשר מדובר בתיקון הנקרא הגבת ראשי ירחין, שירחין הם נהי על אריך אנפין, והרי הנהי האלה שייכים לעתיק? נקודה הבאה. כדי לענות על שאלה זו, מספר לנו שהמלכות, שהיא בחינת אור חוזר, שהעליון עושה לתחתון, נקרא בשם נהי. נקודה הבאה. בית טעמים, מדוע האור חוזר שהיא המלכות נקרא נהי? א', כי מלכות בשפה של ג' קווים נקראת נהי. ב', כי הזיווג נעשה ביסוד שהוא קו אמצעי של נצח עוד, הכולל גם את נצח עוד. לכן נקרא היסוד נהי. ובו נמצאת המלכות. נקודה הבאה. האור חוזר, דהיינו הנהי, שהעליון עושה עבור התחתון, נמצא בגימל מקומות, בעליון, בדרך ובתחתון. נקודה הבאה. כל המדובר בתיקון של הגבת ראשי ירחין, מדובר ממקום הגימל, דהיינו בראש התחתון, שהוא ראש דאריך. ועל כן, מדובר על התיקון שמייצר את ההפרדה וההבדלה בין גלגלתה למוחד האווירה. שבגלגלתה לא יקבל חוכמה,
ובוכה דאווירה יקבל חוכמה, אולם רק וגדי חוכמה. שמעתה היא נקראת גרדי חוכמה בעולם הצילות. עד כאן היום, תודה רבה.